היי, קוראים לי בר קדוש, ואני מתמודד השנה לנציגות השכבתית של שנתון 2014. אתם בטח מצפים לראות תמונות שלי עם אנשים חשובים, פוליטיקה, עניינים, אבל אני דווקא הייתי רוצה להתחיל עם תמונה קצת פחות רשמית שלי. ואני אגיד לכם גם למה. זו תמונת הפרופיל שלי בפייסבוק. ובוא נודה באמת, היא לא הופיעה לכם כל כך הרבה בקבוצה של תקשורת. כי... בוא נדבר תכלס. עד לפני כמה חודשים בכלל לא ידעתי מה זה פייסבוק. לא הבנתי למה צריך את זה, מה עושים שם. עד שהגעתי למכללה. התחלתי להיות סטודנט, והבנתי, אין לי מאיפה להשיג סיכומים. איך שהבנתי שאני צריך לפתוח פייסבוק, ישר התקשרתי לחברה שלי שתפתח לי פייסבוק. אז עברו כמה חודשים, למדתי להחליף תמונת פרופיל, לשלוח בקשות לקנדי קראש, אתם יודעים, הדברים הרגילים. ועד שהבנתי איך בכלל מצטרפים לקבוצה של תקשורת, הגענו להיום. אז למרות שאני לא אשף הרשתות החברתיות, אתם יכולים להיות בטוחים שאני יודע מה סטודנטים רוצים. ללמוד. סתם. באנו דווקא למכללה למינהל גם בשביל החוויה הסטודנטיאלית, הבירות, המסיבות, ההופעות, אבל גם בשביל ללמוד. אנחנו רוצים שיתחשבו בנו, שיבואו לקראתנו, שיקשיבו למה שיש לנו להגיד. ופה אני נכנס לתמונה. אני רוצה לעשות שני דברים. הדבר הראשון, להמשיך את כל מה שהיה לנו כאן עד עכשיו. הרי בסך הכל היה לנו מעולה. היה לנו אחלה של שנה. התגבשנו, הפסקות פעילות, חוויה מעולה של לימודים. אז אני רוצה להמשיך את זה, וכמה שיותר. הדבר השני, והבאמת, באמת חשוב, יש בעיה, אני לא מציג אותה. אני נלחם עליה. עד שאתם לא מרוצים, אני לא מפסיק. אני לא התלמיד המחונן שמסכם את הכל, או לילד הפייסבוק שיודע למי יש יום הולדת ומתי, אבל אני כן הילד מהשכונות. זה שילחם בשבילכם על הכל. ואני לא מתכוון לסיים את זה לא משנה למי תצביעו, העיקר תצביעו. תצביעו לבר קדוש, או שלא תצביעו בכלל. מה זהו? כן? אין איזה סיסמה? משהו? משהו שנכנס כזה יפה בסוף? מי כתב?